דוד, כשהוא מתפלל לשם יתברך, אומר לו, העיר העיניי פן אישן המוות. העיר העיניי פן אישן המוות. כן? עכשיו אויבים רודפים אחריו, צרות ממש ככה ניתחות עליו מכל עבר, והוא מבקש, העיר העיניי פן אישן המוות. עכשיו בעצם, הפשטות של אישן המוות זה כביכול שאדם ישן ולא מתעורר. כן, הוא מכוונה לצלן, הוא ישן ולא קם ממיטתו, נפטר תוך כדי מיטתו. אבל לכאורה לא זה החשש של דוד, הרי דוד בעצם נרדף על ידי אויביו, זאת אומרת, אם יש פה איזשהו חשש, זה שהאויבים יהרגו אותו, זה מה שהם רוצים כל הזמן, הם רוצים להרוג אותו, אויבי דוד. אז הביטוי הזה, העיר העיניי, פן אישן המוות, כאילו מה אתה מפחד, כל מה שאתה מפחד זה שאתה תלך לישון, אתה לא תקום. זה הבעיה, קודם כל זה דבר שכבר לא קשור אליך, אבל כל אחד יש מציאויות כאלה שאדם יש לו בשלווה גמורה, אין לו שום צרות, שום בעיות וחס ושלום, חס וחלילה הולך לישון ולא קם, רחמנא ליצלן. המיוחד בדוד הוא לא שהוא יכול למות תוך כדי שינה, המיוחד אצל דוד זה שיכולים להרוג אותו בחיותו, שיכולים לתפוס אותו ולהתנקל לו ולרוצחו. אז מה התפילה אחרי שהוא אומר שהוא פן יאמר, או הביא, יכולתי פתאום, העיר עיניי פן אישן המוות. מה זה הביטוי הזה, העיר העיניי? העיר העיניי פן אישן המוות. הערת העיניים היא מושג שמופיע כמה פעמים בתנ״ך, בהקשר של העיר העיניי, ומצד שני הפוך, אצל יצחק נאמר שהוא קהו עיניו מראות, וחז"ל אומרים מה זה קהו עיניו, שקלותיו הם בעצם כל כך ציירו אותו, שגרמו לו שעיניו קהו. וגם יש בפסוקי הקללות את העניין הזה שהעיניים, כן, הם קהות, הם כאילו חשכו עיניי, כן, זאת אומרת שהעיניים הם כאילו הם חשוכות מלשון, לא מלשון, לא במובן הפיזי הפשוט, אלא בלשון של ייאוש גמור. והעיר העיניי זה הניגוד של הדבר הזה, כמו שכתוב, פיקודי השם ישרים, מסמכי לב, מצוות השם ברא, מאירת עיניים. התורה היא מאירת עיניים. מה פירוש של הביטוי מאירת עיניים? יש בהקשר הזה של התורה. שאנחנו גם כן, אנחנו, כשדוד אומר, אדוני נגדך כל תאוותי, והנחתי ממך לא נסתר, עד בפרק למדי, ליבי סחרחר, עזבני כוחי, ואור עיניי גם הם אין איתי. אור עיניי גם הם אין איתי, ואויביי מנגד עמדו, ומתאר שמה שליבי סחרחר, ויש לו הרבה הרבה צרות. מה זה המשמעות הזאת של אור עיניי איננו איתי? התורה מאירת עיניים. יש גם כן עוד הקשר מאוד מיוחד, כשעזרה מתפלל להשם יתברך, אחרי שבעצם הם באים אז אומר עזרא בפרק ט' מימי אבותינו, אנחנו באשמה גדולה עד היום הזה, ובאבותינו ניתנו אנחנו, מלאכינו, כהנינו, ביד מלכי הארצות, בחרב, בשבי, ובביזה, ובבושת פנים, כיום הזה. ועתה, כמעט רגע, הייתה תחינה מעת אדוני אלוהינו להשאיר לנו פליטה ולתת לנו, יתד במקום קודשו להאיר עינינו אלוהינו ולתיתנו מחיה מעט בעבדותינו. כי עבדים אנחנו וכו'. מה פירוש? אנחנו כל כך עוברים צרות, וצרות, וצרות, וקשיים, ושולטים בנו, ועושים לנו כל מיני דברים קשים. ועכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לנו איזושהי מחיה להאיר עינינו, ובעצם אפשר לנו בחזרה לבנות את בית המקדש, זה מאיר את עינינו. כשאדם יש צרות, הוא בעצם מאבד את התקווה שלו. יש לו עיבוד של התקווה. התקווה של האדם היא אחד הדברים החשובים ביותר שנותנים לו כוח לפעול ולעשות. אם אין לו תקווה, אם הוא הכל שחור לנגד עיניו, הוא לא יכול לפעול כלום. זה פשוט הוא הולך שחוח ולא יכול לעשות ממש שום דבר. הערת העיניים היא בעצם הדבר שמאפשר לי להסתכל על המציאות כמו פיזית, כמו אם יש לי אור, נגיד מרתף חשוך או חדר חשוך, וכשיש אור, אני יכול ללכת, אני יכול לפעול, אני יכול לעשות אילו דברים. כך, מבחינה מסוימת, כשאדם יש לו תקווה, כשאדם יש לו אמונה,
אז זה עצמו אור שמאיר לו לפעול במציאות. זה עצמו דבר שנותן לו יכולת לפעול במציאות. זה לא רק סתם עניין של להעריך את המציאות. אני מעריך שיהיה טוב, אני מעריך שאני לא יהיה טוב, אני פסימי או אופטימי. זה מין סטרקט, מין שיפוט כזה, מין הערכה, אם זה יקרה ככה או יקרה ככה, לא. השיפוט הזה, ההסתכלות על המציאות, היא גם נותנת לי כוח לחיות את המציאות. יש קשר הדוק בין השאלה כמה אני, איך אני מסתכל על המציאות מול כמה כוח יש לי לפעול במציאות. האור הזה הוא בעצם זה שנותן לי את החיות במציאות, את התקווה במציאות, את האפשרות להסתכל על המציאות, ולמרות שהיא מצד עצמה אולי יכול להיות שהיא חשוכה, היא קשה, היא בעייתית, אבל אני, יש לי כאן את הדרך לסרח דרכי בתוך כל החושך הזה. זאת הערת העיניים. העיר עיניי בינשן המוות, ראו של דבר, תעזור לריבונו של עולם שאני לא ישבר. אדם צריך הרבה תפילה לא להישבר מהקשיים שלו. הקשיים מדד עצמם יכולים לקצור מציאות שעיניו חשכו ואז הוא לא מסוגל לפעול בכלל. חלק, זאת אומרת, זה לא רק עניין של השאלה מה הגודל הצרות, הגודל הצרות הם כאלה, אז אפשר לפעול ככה. גודל הצרות יותר גדולות, אפשר עוד פחות לפעול. אם הצרות הן קטנות, אפשר לפעול יותר. לא, זה לא עובד ככה. יכול להיות צרות גדולות, ואדם יפעל בצורה משמעותית מאוד. יכול להיות צרות קטנות, ואדם מושבת לגמרי. כי הכל תלוי בשאלה של הערת העיניים. איך אתה מסתכל על המציאות? יכולים להיות אנשים שיש להם קשיים מאוד מאוד גדולים, אבל יש להם אור בעיניים. יש להם אור, יש להם תקווה, יש להם אמונה. ועם האור הזה הם יכולים לפעול המון. יכול להיות אדם יש לו קשיים קטנים, אבל הוא כל כך מפונק, או כל כך, יש לו כל כך חי בתוך הצרות שלו, שאין לו את האור, יש לו חושך בעיניים, ואז הוא כמו הולך בחושך, אז הוא לא יכול להצליח לפעול. וצריך תפילה על זה. זה לא דבר פשוט. כי הצרות באופן טבעי מחשיכות את העיניים של הבן אדם. אדם צריך תפילה על הדבר הזה. מה שדוד מבקש, העיר העיניי פן אישן המוות. המוות זה לא המוות הפיזי, שפתאום הוא כמו ששאלנו מה, שהוא ירדם, שהוא הולך לישון והוא לא יקום. מוות זה חידלון, שאני עלול להיות במציאות כזאת, שאני בחידלון, שאני בחוסר חיות, בחוסר כוחות, ואז כשאני בחוסר כוחות, אני כבר לא מסוגל לפעול במציאות. העיר העיניי, תן לי את הכוחות, תן לי את ההערה הזאת, את הערת העיניים הזאת, שהיא תוכל לאפשר לי לפעול בתעצומות נפש בתוך המציאות. צריך ממש תפילה על זה. לא רק תפילה על הצרה. לא רק תפילה שלא תהיה לי צרה. תפילה שיהיו לי עיניים מהירות, שיהיה לי אור בעיניים, גם במצבים הפחות נעימים וקלים, כדי שככה אני לא חס וחלילה אישן המוות. אני בעצם יהיה כבר מת מנקים, אני מת מעליך, אני יכול להיות מעליך, אבל אני מת חס ושלום, אז כבר האויבים, פן יאמר אויבי יכולתי, ואז האויב יכול בקלות להתגבר עליי כשאני בעצם מת. ואויב הוא יכול להיות כל מיני אויבים, זה לא דווקא רק אויבים של בני אדם שרודפים אותי. זה יכול להיות חס ושלום מחלות, זה יכול להיות חס ושלום צרות כלכליות, יכול להיות חס ושלום צרות במשפחה, חס ושלום, כל מיני צרות. יכול להיות תפוס את הבן אדם, כשאדם הוא מת מעליך כזה, אחד שבחוסר חיות. אדם צריך את החיות, את האור הזה, וצריך להתפלל על זה. כי כשיש את זה, אז זה כבר 50% מההצלה. וכאן דוד אומר דבר מיוחד מאוד, ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, אשיר אל השם כי גמל עליי. ואני בחסדך בטחתי. בעניין הזה, את הפסוק הזה, תמיד הייתי רגיל לפרש באופן פשוט, שאני בוטח בחסדך. אני בחסדך בטחתי, אני בוטח בחסדים שאתה תעשה לי. זכיתי להתגורר הרבה שנים בגוש קטיף, ותיבנה ותיכונן במהרה בימינו, הייתה תקופה מאוד ארוכה שנחתו עלינו פגזים ופצצות, ממש מדי יום ביומו, מה שהיום לעתים קורה בגבול, מה שנקרא עוטף עזה, אז אנחנו היינו בתוך, בפנים, וזה היה משהו, תקופה של תקופה ממש ארוכה של הרבה שנים,
לפחות 8 שנים, שכל הזמן ירי בלתי פוסק, בלתי פוסק כל הזמן. וזה היה מאוד מפחיד, כי זה היה מאוד, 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 הכל מאוד קרוב וקורה תמידי, וממש בשטח מאוד קטן. זה לא כמו היום, שיחסים מדובר שטח גדול, שטח מאוד קטן, עם אלפי פגזים, שטח מאוד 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 קטן ומצומצם. ממש לא היה כמעט שטח של שטח די קטן שלא נפל בו איזשהו פגז. עד כדי כך היה המצב. ולכאורה, לחיות בתוך מצב כזה, זה דבר שממש, איך אפשר לחיות במציאות כזאת, והבומים האלה והעוצמות האלה, לכאורה דבר מאוד מאוד מפחיד. ושאלו אותנו, אנשים שהגיעו, מה, איך אתם חיים במין מצב כזה שכל הזמן, לפעמים כשהם מבקרים, תוך כדי שהם באים לביקורים כאלה ואחרים, אנשים מבחוץ, היו שומעים את הפגזים האלה, וזה היה פחד נוראי לחיות במין מצב כזה. ואז, קדוש ברוך הוא, העיר את עיניי, שהפירוש הזה, ואני בחסדך בטחתי, המשמעות שלו, לפחות גם, היא, ואני בחסד שלך מצליח לבטוח. זאת אומרת, אני, זה שאני, יש לי ביטחון, זה שאני מצליח להיות, לא להישבר, ולא להיות כל הזמן בפחדים, אלא להיות כל הזמן בביטחון, הייתה שגרה מדהימה. אנשים חיו בשגרה, פשוט שגרה מדהימה, נפלו פצצות מכל הכיוונים. אנשים חיו את החיים רגיל, בלי שום, ממש בלי שום, ברוך השם, ברוך וברוך שמו, אנשים ילדים הלכו לגן ולבית הספר וחיו את החיים, הלכו לעבודה, הכל הכל כרגיל. ברוך השם לא קרה, אפשר להגיד, כמעט שום דבר. אבל השגרה הזאת, זה היה חסד עצום. חסד עצום שלא נשברנו. חסד עצום שהיה לנו ביטחון, שלא נפלנו בדעתנו, שלא חשכו עינינו, שלא ברחנו משם כבורחים מפני האש. ואני בחסדך בטחתי. אתה עשית לי חסד גדול, חסד עצום, שהצלחתי לבטוח. כי לבטוח, לשמור על הביטחון, לשמור על העוצמה, לשמור על האמונה, לשמור על על החוסן, לשמור על לא להישבר, לא להיות כל הזמן שבור ורצוץ מכל פגז שנופל או מכל דבר שקורה, זה עצמו חסד עצום אלוקי. ואני בחסדך בטחתי, בחסדך הצלחתי לבטוח. ואנחנו צריכים להתפלל על זה, להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו חסד, יתחסד איתנו, שיהיה לנו כוח לבטוח בו, שיהיה לנו כוח להצליח לעמוד בקשיים שיש לנו. לא להישבר, כי יצר רע בעיקר מה שהוא עושה, קודם כל לשבור את הבן אדם. כשהוא שבר את הבן אדם, כשהוא הצליח בעצם להפיל את רוחו, עכשיו מאוד מאוד כבר קל, כבר בכלל שכבר אדם כבר חסר חיות, והעיר כבר הוא ישן המוות, כבר הוא כבר מת, בין אם הוא פיזית חס ושלום מת, בין אם הוא נפשית הוא כבר מת, אבל ברגע שכבר אדם הוא מת מהלך, אז הוא כבר היכולת שלו להתמודד עם הבעיות שלו, היא כבר יכולת מועטה ביותר. ולכן, עיקר מה שאנחנו צריכים, כשאנחנו נמצאים במצבים של התמודדות, במצבים של קשיים, במצבים שאנחנו צריכים, שזה לא שהכל הולך בקלות, והכל מסתדר לנו מצוין, אלא כשיש לנו דברים שדורשים איתנו או חוסן, דברים שדורשים איתנו תעצומות נפש, דברים שדורשים איתנו כוחות לעמוד בהתמודדות כזו או אחרת, להחזיק חזק ולא להישבר מאיזשהו קושי שקורה, אנחנו צריכים להתחזק מאוד בתפילה על עצם זה שיהיה לנו את הביטחון. על עצם זה שיהיה לנו את החוסן הזה, את הכוחות האלה, את הערת העיניים הזאת, כדי שאנחנו באמת נוכל לעמוד בקושי הזה. הרבה מאוד פעמים, אדם כשהוא נמצא בקושי מסוים, בהתמודדות, הוא ישר, גם כשהוא כבר באמת עומד לתפילה, יש כאלה שבכלל לא מתפללים, פשוט יש להם בעיה, אז הם מנסים לפתור אותה בכוחות עצמם, מצליחים או שלא כל כך מצליחים, כן? ולא פונים להשם בתפילה. ברור
שתמיד צריכים גם לא לזנוח ולהקדיש מחשבות רבות על השאלות המציאותיות. זה לא רק לעמוד בתפילה ולשכוח את המציאות, ברור שצריכים להתעסק עם המציאות ולהתמודד איתה בצורה הכי טובה שאפשר. דוד המלך הוא לא סתם הקמת בתפילות, הוא ברח מכאן ולשם ושם, והוא כל הזמן מצא תחבולות איך לברוח מהאהובים עליו שכל הזמן קמים עליו, והוא כל הזמן היה עם אצבע על הדופק מאוד מאוד חזק על המציאות. ברור שמדובר על התמודדות עם המציאות הפשוטה, כל אחד עם הקשיים שלו צריך ללמוד להתמודד עם המציאות הפשוטה. אבל זה לא מספיק, זה לא מספיק רק העניין הזה של ההתמודדות עם המציאות הפשוטה. כי עומד כאן בן אדם, הוא לא מכונה, הוא לא איזה משהו מכני, שרק לוחצים על כפתור כזה וכזה ועושים ככה ועושים ככה. יש את האישיות, יש את האדם שצריך להפעיל את ההתמודדות הזאת. האדם שצריך להפעיל את ההתמודדות הזאת, הוא צריך חוסן. הוא צריך ביטחון, הוא צריך הערת העיניים כדי להתמודד עם הבעיה הזאת, עם הבעיה שיש לו. ומי שכבר ניגש כבר ומבין שכבר צריך להתפלל, אז הוא מתפלל הרבה פעמים על הבעיה, על הבעיה עצמה, וזה מצוין. אבל צריך לזכור שחלק מהתפילה צריכה להיות על עצם זה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי כוח לעמוד בקושי שיש, שאני כרגע נמצא בו. עצם זה שאני מבקש ממך ריבונו של עולם שתיתן לי את החוסן, שתיתן לי את הביטחון לעמוד ולהצליח במה שאני אמור לעשות כדי באמת לפתור את הבעיה. כי אם אני לא מבקש על זה, אז כביכול זה נושא שהוא כאילו מובן מאליו, זה דבר שהוא מובן מאליו וזה בכלל לא מובן מאליו. אם אתה מבקש רק שיפתרו לך את הבעיה, שתצליח לעשות ככה ותצליח לעשות ככה, אז בעצם אדם לא מודע לחסד העצום שהוא צריך בשביל עצם זה שיוכל להתמודד עם הבעיה. ואדם נדרש לתפילה על זה, על הדבר הזה. וזה מה שדוד אומר, ואני בחסדך בטחתי. כמו שאמרנו, אני מתפלל, אני בחסדך, אתה עוזר לי ומרחם עליי ומתחסד איתי, שבאמת אני יכול לבטוח בך, יגיע לי בבישועתך, אשיר אל השם כי גמה עליי. להיות מה שנזכה, באמת להיות מחוברים אל השם יתברך, לא רק בעצם ההתמודדות שאנחנו עושים ופועלים בכל מיני דברים בחיים שלנו, אלא כל הזמן גם כן להיות מחוברים אל השם ולבקש מהשם ולקבל מהשם את העצומות הנפש, את כוחות הנפש, כדי באמת לפעול בעולמו ולהצליח את כל התמודדויותינו ואת כל המעשים אשר אנחנו עושים.